עוברים עכשיו לשימון ריקלין בחיקר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. אהלן, ערב טוב ושנה טובה. פתיח, אנחנו מתחילים את התוכנית. ערב טוב לכם, שנה טובה, אחרי ראש שנה, יומיים, צום גדליה הסתיים לא מזמן. אנחנו נמצאים בליבה של תל אביב, כיכר הבימה כרגיל. חייב להגיד לכם שהכיכר שוקקת גם כרגיל. אני לא מוציא דפתה דווקא של תל אביב רע, בכלל בכל הארץ יש תחושה שזה לא כמו הסגר הקודם. יותר אנשים יוצאים, יותר נמצאים, לא נמצאים בלחץ של הסגר הראשון. אנחנו נתחיל את התוכנית, נדבר עם רן רזניק שנמצא איתנו פה, ערב טוב. ערב טוב. ונמצא איתנו בן דרור ימיני, נדבר איתו על הטור המצוין שהוא כתב בידיעות אחרונות. אבל לפני זה אני רוצה להפנות אתכם לסרטון של שר החוץ של האמירויות, סרטון בעיניי לא פחות ממדהים, אם הצוות בירושלים יכול להראות אותו אני אשמח. There will come a day that we will see far more radical extremists and terrorists coming out of Europe because of lack of decision making, trying to be politically correct, or assuming that they know the Middle East and they know Islam and they know the others far better than we do. בן דור ימיני, דווקא אותך רוצה לשאול, לפני שנמשיך הלאה, אומר שר החוץ של האמירויות, ערבי, אומר לאירופה, אתם מתיימרים להבין אותנו, אתם עוד תייצאו טרור אם תמשיכו לשחק את הפוליטיקלי קורקט הזה. כשאתה רואה אותו ושומע אותו מדבר ככה, מה עובר לך בראש? זה מדהים, כי הוא אמר את זה לפני שנתיים או שלוש, לא יודע בדיוק מה התאריך. 2017 לדעתי. כן, עכשיו, זאת אומרת, הפער האדיר שהולך ונוצר היום בין האינטלקטואלים, המומחים, האליטות במערב, לבין מה שקורה בתוך העולם הערבי. אני חייב לומר שאמר לי אריק קרמון, תת-אלוף במילואים, כן. וראש ממרי, האיש שהקים את ממרי, האתר לחקר המזרח התיכון, אומר לי, תשמע, הוא אמר לי את זה לפני יותר מ-10 שנים, אומר לי, מתחולל פה תהליך שאנחנו לא מבינים אותו, אבל בסופו של התהליך הזה, זאת אומרת, הבשורה תצא דווקא מהמזרח. זאת אומרת, אמרתי לו, אתה חי באשליות, אני התווכחתי איתו. אמרתי לו, זה wishful thinking. זאת אומרת, זה לא קורה. בא אביב הערבי, שהיה כישלון טוטלי, בכל מובן אפשרי. אבל הנה בעצם הנבואה שלו מתחילה להתגשם. כל מי שקורא היום את המאמרים מהעולם הערבי, אני חייב לציין, זאת אומרת, כאילו ברמה האישית, לפני 4 ימים פרסמתי מאמר על הכישלון הגדול של הפלסטינים, ואיך בעצם יוזמת השלום הערבית נכשלה, התמוטטה. וכתבתי שם דברים מאוד בוטים נגד הפלסטינים ונגד הסרבנות ההיסטורית שלהם. פתאום היום מישהו שלח לי מאמר שלי בערבית שפורסם באלקוץ על ערבי. עכשיו, ממתי אני מפרסם באלקוץ על ערבי? לא, הם פשוט תרגמו את המאמר שלי, לא ביקשו רשות. ולא ידעת אפילו. לא נורא, אני סולח להם אגב. עכשיו, לקחתי את הכתובת, את הכותרת בערבית, מתברר שהתפרסם בעוד כמה עיתונים, בעולם הערבי ובאתרים ערביים. יש שם שינוי, יש שם שינוי. יש שם שינוי שהאקדמיה שלנו לא מסכימה, לא האקדמיה, לא השמאל העולמי, לא המזרחנים, לא הגופים האלה, הם לא מבינים שמתחולל איזשהו תהליך עומק. נדמה לי ששר החוץ של... אני לא זוכר הרבה סרטונים כאלה, ששר החוץ ראינו עכשיו מבטאת את מה שקורה היום בעולם הערבי הרבה יותר טוב מכל המזרחנים והמומחים. בהחלט. חברים, אני רוצה שתכינו את הסרטון הזה, אולי אנחנו נראה אותו שוב, כי הוא באמת סרטון יוצא דופן. אני רוצה להתייחס לעוד נושא שהיה היום, הסיפור של קמאל ליבסקינד. בואו נראה את הציוד של נועם פתחי, אם אפשר לראות. אנחנו רואים אותו? יופי. נועם פתחי מתייחס לטור דעה של קמאל ליבסקינד, שהוא עיתונאי מצוין, שכמובן זכותו לחשוב שנתניהו צריך ללכת דווקא בעת הזאת, כי הוא לא יכול לאחד את העם. התעורר ויכוח מאוד גדול בטוויטר וברשתות, כן לגופו של עניין, לא לגופו של עניין. אני באופן אישי חושב שזכותו של קמאל להגיד את מה שהוא אומר, וזה מצוין. אני מודה, ואני אומר לגופו של עניין ולא לגופו של אדם, שאחרי שקמאל הסביר לנו כל כך טוב, במשך כל כך הרבה מאמרים, כמה מערכת המשפט היא בעייתית עם ניגוד עניינים, ואולי גם תופרת תיקים לראש הממשלה נתניהו, קצת מוזר לי שבסוף המסקנה של כל המאמרים המצוינים שלו, זה שנתניהו צריך ללכת. צריך להגיד עוד דבר, שכנרת בראשי לפני מספר דקות, מצייצת בטוויטר שאלה לקלמן, והתפנה גם, לפי מה שהיא כותבת, שאלה למנדלבליט בהמשך, האם מנדלבליט נפגש לאחרונה עם עיתונאים מסוימים מהימין,
והאם כתוצאה מהמפגשים האלה, חלק מהעיתונאים מדברים כמו שמדברים. שוב אני אומר, גם אני ביקרתי את נתניהו וזכותם של כולם לבקר. שאלה מעניינת, אני יכול לספר לכם שאגב, לי הציעו בחודש האחרון להיפגש עם מנדלבליט, ואני סירבתי. אתם שואלים למה? אני לא מאמין לו לאף מילה, לא רואה טעם להיפגש איתו. ערב טוב לרן רזניק. אהלן, ערב טוב. תשמע, בוא נתחיל עם הקורונה. כן. כי באמת העסק פה... גואש. העסק גואש מבחינת כל הנתונים. אם לפני כמה שבועות דיברנו על מספר נדבקים, אבל לא ראינו את זה בחולים ובחולים קשה ובמתים, אז עכשיו... אנחנו בפתחו של אירוע לא פשוט. נכון. איך אמר לי איזה מישהו בכיר? כל יום פיגוע עם בין 10-15 הרוגים. נכון. כל יום פיגוע עם 10-15 הרוגים. עלייה... מתמשכת אבל עקבית גדולה בחולים הקשים, בחולים המונשמים, בנפטרים, כמו שאמרת. מנהל בית חולים גדול, האמת אחד הגדולים בישראל, אמר לי אתמול שהמצב דומה לכך שהיו מתים בין 20 ל-50 אולי 70 אנשים, נגיד בהפגזות על רצועת עזה, כל שבוע. אנחנו בחודש חודשיים האחרונים עם 200-300 נפטרים בחודש, ואנחנו עם עלייה מתמשכת, לא נעצרה עוד, של אלפי מאומתים או נדבקים חדשים. צריך להגיד עוד דבר, יש בתי חולים שמודיעים על סף, הם הגיעו לסף הקיבולת. לסף, כן. נדמה לי שערי צדק, נדמה לי... הדסה על הסף, עוד לא סגרו. אוקיי, אבל שערי מדברים. צדק נעריה בצפון, וגם שאר בתי החולים הם במצב, לא במצב של קריסה, אבל במצב של, הם על סף אי ספיקה, ומשרד הבריאות מודיע, זה כן מסגיר את הגל הראשון, את הסגר הראשון, מחייב את בתי החולים להפסיק את כל הניתוחים המתוכננים, כלומר, הלא דחופים. כלומר, העסק, אנחנו בגל שני ובעיצומו, ובעיצומו כן. של האירוע הזה, כן. אתמול בלילה, בן דרור ימיני, גם יש הפגנה, נקרא לה מסיבת חוף בים, והפגנת בלפור רגילה. אתה כותב טור מאוד נוקב כפובליציסט באמת בכיר בידיעות, ואתה אומר לחבר'ה האלה מבלפור, איבדתם את הסולידריות הישראלית. כן, כי סולידריות זה גם להישמע להוראות, ולהישמע להוראות זה גם לא רק הוראות שאתה ואני אוהבים, ואנחנו חלוקים בהרבה מאוד דברים, וזה לגיטימי. סולידריות זה לכבד את הרצון של הרוב, לכבד גם את הרצון של, את ההוראות של המדינה, כל זמן שלא מדובר בהוראות שיש מעליהן דגל שחור. זה לא המקרה, ריבונו של העולם. אפשר להתווכח על ההוראות, אגב, יש לי ויכוח על ההוראות. יש לי ויכוח. וכתבתי מאמר גם נגד כן. הסגר הכולל, מכל מיני סיבות שלא ניכנס אליהן עכשיו. אגב, אני מסכים איתך גם בזה, אבל אוקיי, בסדר. אבל לא, זה לא הנושא כרגע. אגב, אני עכשיו, לא, אבל מה זה לא? לא, זה בסדר, לא, לגיטימי. זה לא אבל הדיון לגיטימי, הדיון עצמו לגיטימי. אבל מרגע שיש הוראות צריך לכבד אותן. ומרגע שיש הוראות צריך להבין שהרבה מאוד ישראלים סובלים, והרבה ישראלים מתמוטטים, והרבה ישראלים קורסים. במצב הזה, לעשות מסיבת חוף, במצב הזה, לעשות חגיגה של סעודה, שהיא לא הסעודה האחרונה, ההשוואה הייתה לא במקום, אבל היא סעודה מטומטמת, אווילית. אתה רואה שם את האנשים נהנים וצוחקים וסועדים ולא שומרים על שום הוראה. סליחה, קידשנו את זכות ההפגנה, ואני לא בטוח שהיא קדושה, אבל לצורך העניין בוא נגיד שהיא קדושה, לא לשם הדברים האלה, לא לשם ההצגות האלה, לא לשם ההפגנות שבהן יש עברי מין, לא לדברים האלה. מחאה לגיטימית, אפשר לחשוב כך, אפשר לחשוב אחרת. אבל זה נוצל לדברים לגמרי אחרים. לדעתי, הם הכניסו שני גולים עצמיים איומים ונוראים. נכון שחלק מהמפגינים מסתייגים מהם, וטוב שהם מסתייגים. ונכון שזה לא כל הקבוצות, אלא קבוצה מסוימת, נדמה לי שזה היה קריים מיניסטר. אבל הלו, כמה מהאנשים הבולטים של המחאה היו שם, הם חגיגו שם זוועה, איום ונורא. גם לאלה שחושבים שמחאה יש לה מקום, גם בימים הקשים מאוד, ואלה ימים קשים. לעומק, בן דור, באמת אתה ותיק פה בעסק. הם לא מבינים את מה שאתה אומר. הם לא מבינים שאנשים מסתכלים, מבחינה חינוכית, הם מתווכחים כן, הם מדביקו או לא, לי אין ספק שהנגיף לא מבדיל בין ימין לשמאל. הם לא מבינים שאנשים נטרפים. בדיוק, שאלה מעניינת שהרבה פעמים אני שואל את עצמי, זה בדיוק כמו הסיפור של שר החוץ מהמפרץ, שצריך להסביר לאירופאים, ואז אתה שואל את השאלה, מה, הם לא מבינים? אתה יודע מה?
אתה יודע מה? להפתעתי, נער הייתי וגם קצת התבגרתי, הם לא מבינים. הם לא מבינים. זאת אומרת, כאילו באיזשהו מקום הם חיים בתוך בועה. חלק, אני יודע, חלק מהאנשים האלה, ואתה רואה אותם באקדמיה, ואתה רואה אותם בתקשורת, ואתה רואה אותם בהרבה מאוד מקומות, ואתה רואה אותם בפרלמנט האירופי, פחות בפרלמנט, יותר בנציבות האירופית, זאת כן. שמממנת כל מיני גופים שעליהם דיבר שר החוץ על ההקצנה. הם לא מבינים. הם בטוחים שהם עושים את הדבר הנכון, הם נותנים תקציבי עתק לגופים שעוסקים בהפצת שנאה, והם חושבים שזה עיסוק בזכויות אדם. בוא נריב קצת. אתה מכיר את אבישי בן חיים ואת התיאוריות שלו על ישראל הראשונה וישראל השנייה? כן. בן דרור, האם יכול להיות שיש פה מגזר שקם בבוקר והוא חושב שהוא עם, השמאל בטוח שכשהוא מדבר על טובת המחנה שלו, זה טובת עם ישראל, וכל השאר הם מגזרים? א', זה קיים. תגיד את האמת, מה אתה חושב? לא, לא, אני אומר לך את האמת ורק את האמת. זאת אומרת, כאילו, הרבה לפני אבישי בן חיים, שאני לא מקבל את התיאוריות שלו, אבל אני לא חושב שנוכל להיכנס לכל עומק הדברים, כתב מני מאוטנר, וכתבו אחרים, אגב, וכתבו אחרים. זאת אומרת, כאילו, כל מי שמכיר את תורת המשפט והסוציולוגיה ואת החיבור ביניהם, יודע שהדברים כבר נאמרו, שבעצם מהפך 77 היה סימן לאקטיביזם המשפטי. האקטיביזם המשפטי נועד כדי לשמור על האליטות הישנות בשלטון, להשאיר את ההגמוניה בידיהן. בוודאי שיש משהו בדברים האלה. האם מכאן צריך לקחת את זה למקום העדתי, ולעוד כל מיני מקומות שזה הולך עליהם, אני לא מקבל. אבל בבסיס? כתבתי את הדברים האלה לא פעם אחת ולא פעמיים, ציטטתי גדולים, ציטטתי את עצמי. הביקורת שלי על האקטיביזם ועל השינוי ועל הפוליטיזציה של בית המשפט, נדמה לי, סליחה שאני בחוסר צניות אומר את זה, נדמה לי שאני העיתונאי הראשון שעסק בביקורת האקטיביזם עוד בשנות ה-90, לפני שידעתי מי זה דניאל פרידמן, ולפני שהכרתי את רות גביזון, ידעתי עליה. ולפני שהיא יצאה ברעיון המפורסם שלה ב-1999, שבו היא בעצם יצאה בביקורת נוקבת, קטלנית, ואחר כך זה היה משה לנדוי, נשיא בית המשפט העליון בשעבר, שגם יצא בביקורת קטלנית, לפניהם. כתבתי את הביקורת הקטלנית הזאת, נחשבתי למוקצה מחמת מיאוס על ידי הרבה מאוד חוגים. אני לא בטוח אבל שאני יכול להסכים עם כל דבר שנאמר היום במסגרת הביקורת. האם יש אוליגרכיה? אוליגרכיה, כן. האם התופעה הזאת של דינה זילבר ואחרים היא תופעה שפוגעת בדמוקרטיה? התשובה היא לא רק כן, אלא בוודאי שכן. מי יתקן את זה לדעתך? הימין, צריך להגיד את האמת, הימין פה בשלטון יותר מעשר שנים לא עשה כלום. שני דברים, א', הימין לא תיקן ולא יתקן. לי אישית היו ויכוחים, מותר לי להגיד גם פה בשידור, לי היו ויכוחים עם האיש החשוב ביותר בתחום הזה, קוראים לו בנימין נתניהו, לפני שנים, כשאני אמרתי לו, כשאני, בשיחות פרטיות, בזמן שעוד הייתה לנו תקשורת, לצערי יש לנו קצת פחות עכשיו, או אין בכלל. למה אגב? הוא לא אוהב את הביקורת שיש לי נגדו. אני חושב שהוא עשה טעות בזה שהוא ניתק את הקשר עם הרבה מאוד עיתונאים, לא רק איתי. אגב, לא רק איתי. כן. אני חושב שהוא עשה טעות איומה ונורא, כי אני חושב שהתקשורת איתו והוויכוחים איתו, גם בתקופה ההיא ביקרתי אותו, אבל הוויכוחים האלה היו ויכוחים מעניינים, מרתקים, חשובים. אני חושב שהוא גם העשיר אותי הרבה מאוד פעמים. הוא איש משכיל בצורה מדהימה, הוא איש שיחה מדהימה. אתה מכיר אותו עכשיו, נדמה לי, בשנים האלה קצת יותר טוב ממני. לפחות בשלוש שנים האחרונות, אני מודה, לצערי הרב, הקשר נותק, אבל הוא עשה טעות, אבל בלי שום קשר. הוא עשה גם את הטעות הגדולה שלו, הוא עשה בזה שהוא לא הבין אז ממרום מושבו ללא חשדות לי. מה הוא אמר לך? אני לא רוצה לעשות שינוי כשדיברתם. כן, חד משמעית. חד משמעית. לא רוצה לעשות שינוי. חד משמעית. מה, הדרה ביתרי? חד משמעית. כאילו, זה אני, מכיוון שיש פה את נציג ישראל היום, אז אני... מה הקשר? לא, בדיוק, יש קשר, זה בדיוק. נו, לא, תסביר מה הקשר. אני אסביר. אמרתי לו, תראה, זה מאוד מעניין, אבל דווקא ישראל היום ניצב בראש החזית נגד כל שינוי בבית המשפט. זה היה בימים שבהם שני הכוכבים של ישראל היום היו דן מרגלית ומוטי גילת. והוא אמר לי ככה, בחצי חיוך וחצי צחוק, אתה רואה? אין לי שום שליטה על ישראל היום. עכשיו, זה אפילו לא. חוזר לנושא עכשיו, הזה. עכשיו, אבל אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה בין העיתונים ומה העיתונים ומי מכתיב ומי לא. זה לא הוויכוח כרגע. ברמה העקרונית הוא לא רצה לבצע שום שינוי. ברמה העקרונית הוא תמך בקו של דן מרגלית, בני אור, אתם זוכרים? בני אור מול בני אור. בני אור מול בני חושך. זאת אומרת, כן. אני, לצורך העניין, אני ממעריב וידיעות שייך לבני חושך, מכיוון שיש לי ביקורת קטלנית ונוקבת על בית המשפט. ומצד שני, דן מרגלית הוא בן האור שייצג אז... לפעמים הכל פה הפוך על הפוך יותר מה שאנחנו חושבים. בדור המיני, אפילו גם אנחנו צריכים להתפרנס. נצא שנייה לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. זה רק הולך וגובר. שתי דקות וחזרנו.
חזרתם אלינו ללב תל אביב, ערב טוב לפרופסור יוסי שיין. שלום וברכה, שמעון. מגיע לך מזל טוב לכבוד יום הולדת. תודה רבה לך. אתה נראה כבר, אני אומר לך, הרבה יותר צעיר מגילך. קודם כל, אתה לא יודע את גילי, אבל אתה גם צודק. תן גם להחמיא, יאללה, גם זה לא טוב. אני לא אמרתי שלא, אמרתי, אתה לא יודע את גילי, אבל אתה גם צודק. טוב, קראנו לך פה בגלל הפטירה של השופטת הוותיקה והידועה והליברלית, זכויות האדם, רות גינסבורג. כן. כן. תראה, רות ביידר גינסבורג הייתה מאבות, הייתי אומר, הליברליזם האמריקאי המשפטי, התרומה של הייחודית בנושאים של מיעוטים, בנושאים של זכויות אדם, ובעיקר בנושאים של נשים, התביעה חותם עמוק על המשפט והחברה בארצות הברית, ובאופן מאוד מאוד מעניין היא הפכה למין אייקון, סמל של הדור הצעיר, גם בגלל הדעות שלה. כן, היא על החולצות, עושים קעקועים שלה, היא הפכה להיות כוכבת רוק. היא הפכה לשחקנית מאוד משמעותית בתרבות האמריקאית, הליברלית, ולא רק זאת, היא גם זאת שידעה להיות החברה הקרובה ביותר של השופט אנטוני סקליה, שהקונסרבטיב הגדול, ולכן גם הראתה איך בית המשפט יכול להיות מוסד שיכול לפשר אפילו על דעות כותביות מאוד בחברה האמריקאית, בתקופה שבה אנחנו רואים שהחברה האמריקאית כמעט מתפוצצת בגלל הכותביות הזאת. אז זה אנחנו רוצים לדבר, כי לא ספק הייתה דמות מיוחדת, אבל עכשיו כמובן שהנשיא טראמפ ירצה לנסות למנות למחליף או מחליפה לפני הבחירות, והדמוקרטים הולכים להתפוצץ. הנושא הזה הפך להיות נושא של הבחירות עצמן, מכיוון שהבחירות היו די רדומות, ויש ביקוח גדול לגבי בכלל הווייתן של הבחירות האלה, שהרבה צריכים להצביע דרך הדואר, וצריכים להירשם, ויש בעיה חמורה בגלל הקורונה, שלא לדבר על זה ששני המועמדים עצמם, הם נמצאים בתחתית הערכה הציבורית מבחינת הסקרים, גם טראמפ עצמו אין לו תמיכה גדולה, וגם ג'ו ליברמן, כמו שהוא קורא לו טראמפ, סליפי ג'ו, ביידן. סליפי ג'ו, הישנוני. כן. אז יש מערכת שהיא מאוד לא פשוטה, ומצד שני, יש חשש גדול בשני המחנות, שמי שמנצח זה כמעט מלחמת עולם. ואז נכנסת הסוגיה של רות ביידר גינסבורג. רות ביידר גינסבורג, כמובן, להחליף אותה, זה יהיה סיפור גדול, כי שופט בבית המשפט העליון האמריקאי, זה קביעת הערכים, סדרי העדיפויות והערכים בארצות הברית. טראמפ עד היום מינה כבר שני שופטים, קאבנו וגורסץ', שזה באמת הישג גדול, כי שניים עזבו והוא מינה, ואם הוא יצליח למנות שלישית, זה בכלל דרמה גדולה בשינוי מערך הכוחות באמריקה. הם לא הצליחו למנות הדמוקרטים כאשר אובמה היה בשלהי תקופת כהונתו, ולכן מסופקן אם הוא יוכל ב-48-49 יום למנות אישה. רגע, אבל למי זה טוב? כשזה עולה כנושא על סדר היום בבחירות האמריקאיות. זאת שאלה מאוד טובה. מצד אחד זה יכול לתת תמרוץ למערך הליברלי להתגייס לבחירות נגד טראמפ. מצד שני זה יכול לתת תמרוץ לכוחות טראמפ לבוא ולומר, הנה אנחנו מטביעים חותם קונסרבטיבי עמוק על בית המשפט, וליצור דרמה וריב גדול. לכן לא ברור כרגע למי זה יכול להשפיע. בדעתי, אתה יודע, היא מחזיקה מעמד כמה שהיא מחזיקה. זה דווקא יכול לתת עידוד גדול מאוד כרגע מותה לכוחות הליברליים, כי הם רואים בה וכסמל שאם יהיה מאבק נגדה, הם יתגייסו כולם לבחירות כחלק מתוך המצב הזה. אני קראתי אפילו מאמר שחלק מהתומכים של טראמפ מצביעים לביידן מחשש למהומות ברחוב במידה וטראמפ יבחר אפילו. זאת אומרת שיש כאן ויכוחים עצומים, הבחירות תוכרנה כמובן, אם הן תוכרנה בתוך המערכת הזאת, צריך גם לזכור שב-2000 לא הוכרו הבחירות בפלורידה, ואז היה בית המשפט גזר 5-4 לטובת ג'ורג' בוש הבן. תאר לך נגד אל גור, בעד ג'ורג' בוש הבן ונגד אל גור, ותחשוב מה יקרה כרגע אם עוד פעם הדברים האלה יגיעו באחת המדינות לבית המשפט, ואז אין אפילו 9 שופטים לגזור. לסיום, מילה לבחירות, מה ההתפתחות? ההתפתחות כרגע, אנחנו יודעים שביידן מוביל בסקרים, אבל כולם מבינים שהדברים האלה עוד לא יודעים איפה השפן, באיזה כובע, וכל יום שעובר יכול לקרות משהו, לרבות כפי שראינו עם רות ביידר גינסבורג. הדרמה האמריקאית היא דרמה יחסית שקטה כרגע, אבל היא לקראת התפוצצות עצומה בקראת הבחירות. פרופסור יוסי שיין, כרגיל לעונג רב, הסברת את זה בתמציתיות, תודה רבה. תודה. עד שלירז מרגלית תיכנס אלינו. כן, ובכלל. תן לי עוד נתונים, לא יודע אם בכלל, אתה קצת מגזים בדברים שלך. טוב. תן לי עוד נתונים על הקורונה, כמה המצב, כמה הצופים שלנו צריכים. 1,315 חולים מאושפזים בכלל בבתי החולים, מתוכם 630 במצב קשה, 171 מונשמים, 1,256
חולים נפטרו בישראל מקורונה. על פי נתוני משרד הבריאות האחרונים, הערב לא פורסמו עוד נתונים, כ-2,500 חולים חדשים ביממה האחרונה, וזה תמיד פוחת אחרי חג או סוף שבוע, ו-4,000 עד 5,000 עד ראש השנה לדוקטור לירז מרגלית, חולים. למה שפשוט לא יודיעו שאסור לעשות אירועים מעל 20 איש לכל המגזרים, גם למפגינים, גם לבתי הכנסת, גם לחתונות, ואני מנע מהסגר הזה. אוקיי, קודם כל, כשהודיעו את זה וצמצמו את ההוראות של ההתכנסויות, בכל המגזרים, חרדי, ערבי, כללי, לא ממשו את זה. צפצפו. וגם עכשיו, בסגר, תקרא לו המחורר הזה, גם לא מספיק... זה מוביל אותי לשאלה לדוקטור לירז מרגלית. אבל לפני זה אני רוצה להגיד לך שכיכר העיר מאחורי, לא, סליחה, אני מתנצל. היה פה בדיוק כזה יפי. אני יודע, היה רמה להנחתה. בדיוק, זה הנושא איתה. ריקלין, אנחנו מאחורי כיכר הבימה, חל התרבות, והכיכר לא הומה. אתה התחלת את השידור במצג שווא, הכיכר לא הומה, היא לא הומה, יחסית לכיכרות. אתה רוצה, הצלן לא רואה מה קורה שם. לא, בואו, בואו. לא, אבל יש שם אנשים מתמודדים בצפיפות, נו, באמת. נו, באמת. אתה רואה בגינה. ריקלין, אנחנו פה היינו לפני הסגר, אני הייתי הרבה מאוד פעמים, ואתה כל יום. הכיכר לא הומה. רן, אני אומר לך שהיא כמו כל יום. זה סתם מניפולציה, מה שאמרת. ברצינות. חבר'ה, הוא הגן על תל אביב. אני אמרתי על כל הארץ. לא, אני לא מגן על תל אביב. איזה תל אביב? ערב טוב לדוקטור לירז מרגלית. מה עשית? במקום שאתה לתת להעביר השיר. הבנת? פעם שתהיה פה איזה אמת בתוכנית הזאת, יאללה. אז כל הדברים שלך עד היום לא היו אמת? לא, מצדך. הבנתי. תשמעי, הנה עכשיו דוקטור לירז מרגלית, תעזור לי, כי... לדבר אמת. אני מיישרת אותו, זה התפקיד שלי. ברור, הנה, בוא נראה אם תצליחי. תמיד מצליחה. יש לי השפעה כזאת, שימון. חברים, יש פה תוכנית. מה שרן אמר, רציתי להעביר את זה. כן. הוא אמר, הוא דיבר על הציות. אני שואל אותך, מה גורם לאנשים לציית? יש מקשיבה, תשאל. מה גורם לאנשים לציית? כן, מה גורם לאנשים לא לציית? אוקיי. נגיד כמוך. כמוני מצייתת או לא מצייתת? את לא מצייתת לדעתי. אני לא מצייתת. את מצייתת לסגר? כמובן. באמת? ברור. אוקיי, אז מה גורם לאנשים לא לציית? אוקיי. יש כמה דברים שגורמים לאנשים לא לציית, חלקם קשורים בהטיות פסיכולוגיות שלנו, וחלקם קשורים באמון, בחוסר אמון. מה זה הטיות פסיכולוגיות? הטיות פסיכולוגיות זה אחת ההטיות המשמעותיות ביותר, היא הטיית הבולטות. כלומר, הרבה יותר קל לנו לבוא ולציית כשאנחנו רואים את התוצאות הישירות של מה שאומרים לנו לעשות, ואני אתן דוגמה. לאנשים מאוד קשה, למשל, לא להשתמש בקשים בגלל משבר האקלים. למה? כי מאוד קשה להם לבוא ולראות את התוצאות. יש משבר אקלים, אין משבר אקלים, הכל מאוד מאוד עמום, הכל אבסטרקטי, ומאוד קשה לבוא ולייצר, לצייר איזשהו קו מאוד ברור. אותו דבר לגבי הסגר הזה. הסגר, אנחנו יודעים לאיזה סבל הוא גורם, אנחנו יודעים למה הוא גורם, אף אחד עדיין לא הצליח לבוא ולהמחיש לנו בצורה מפורשת מה הוא מונע. הסגר הראשון כן. לא, דווקא לא, אז זהו בדיוק. תן לי להגיד לך מילה על הסגר הראשון. הסגר הראשון זה דוגמה, תודה. מצוינת. הסגר הראשון, מה שגרם לציוד זה הייתה החרדה. היו רמות חרדה מאוד מאוד גדולות של כולם, אגב. עכשיו חרדה, מבחינה פיזיולוגית, אנשים בחוסר ודאות, ואז הם מקשיבים לבעל הסמכות. ברגע שיש בעל סמכות, והיה כזה, ביבי שיחק את התפקיד בצורה מדהימה, אנשים הקשיבו לו. עכשיו, מה קורה מבחינה פיזיולוגית? אין חרדה ואין בעל סמכות. בדיוק. מבחינה פיזיולוגית, אנשים לא יכולים להיות בחרדה יותר מ-X זמן אחרי שהם רואים שכלום לא קורה. עכשיו, מה הכוונה כלום לא קורה? צרטטו לנו תרחישי אימה לגבי מספר ההרוגים ומספר המתים. לא חלילה, קרה. אני לא מקל הראש. לא מפסרת גם באלף ההרוגים פלוס. אבל ברור. בסופו של דבר, אני חייבת שנבין מה קורה מבחינת המוח האנושי. כשאתה נכנס לאתר ואני מראה לך תיק $1,000 ואז תיק ב-600, התיק ב-600 יראה לך פתאום זול, ברור. למרות שהוא לא זול. אותו דבר, כשמסרטטים לנו תרחישי אימה, והם לא קוראים אנשים... אז את אומרת מוח אנושי, אבל תשמעי, אז אם האנושות היא שווה או דומה, או זהה, נגיד, בטח את מאמינה בזה, אני לא חושב ככה. למה? במה? שם זהה וכולם אותו הדבר. כל... לא, אני לא מאמינה לא. שכל האנשים אותו דבר, ממש לא. לא, אבל האנושות. זה גם לא קשור לאנושות. כולנו רקמה אנושית. המוח האנושי. כולנו רקמה אנושית אחת חיה. לא. לא. לא, לא, לכל אדם okay. יש את התפיסות שלו, את המחשבות שלו, את הערכים שלו. למד מהפעם הקודמת, את נמנעת ממלכודות. אני כמובן, אני לומדת מפעם לפעם בניגוד אליך. כל עוד שאת צריכה ללמוד מולי, זה אומר שאני בסדר. עכשיו תשמעי מה השאלה. האם יכול להיות שבעצם הקולקטיב הישראלי, לא רק המוח, שאני מקבל את מה שאת אומרת, ואני חושב שזה מאוד הגיוני, קשה לו. אנחנו קוצים,
יש אירוע, נשמור חודש, נשמור חודשיים, אחרי זה חברים. אנחנו לא שוודיה. בשוודיה אפשר למשוך לאורך זמן, נכון. מצייתים. כמו שרן אמר מקודם לדעתי בצדק, כל המגזרים פה, כן. בסוף זורקים. יש פה משהו מאוד תרבותי, מידתו. אני מסכימה, ובישראל... או חוסר תרבותי. אני לא רוצה לבוא ולציין הנחות, בגלל שבסופו של דבר יש גם משהו מאוד טוב בחוצפה הישראלית הזאת, או בפריצת כן. הגבולות הישראלית, אבל בואו נשים את זה בצד כרגע. לגבי הישראליות, אנחנו לא מצייתים כמו עדר. אנחנו לא נציית אם אנחנו לא נראה איזושהי סיבה ותוצאה ברורות לציות שלנו. כלומר, מבחינת הישראלים, הציות צריך להיות רציונלי, וכשהם לא רואים רציונל, עכשיו יותר מזה אני אגיד לך, כשהם רואים את מקבלי ההחלטות מזגזגים כל הזמן, כשחדשות לבקרים כל פעם יוצאת הנחיה חדשה, כשמקבלי ההחלטות עצמם מפרים את ההנחיות שהם עצמם באו ואמרו, אז כמובן שאנשים לא יצייתו. אני לא אומרת עכשיו... אני שואת איך באמת, אני יודע שאנחנו עושים פה. אני מאוד מתנגדת אליהם. אני חושבת שזה נורא מה שהם עושים, אני חושבת שהם פוגעים אנושות בציבור הישראלי, בכולנו. בסופו של דבר, הקורונה, הדרך היחידה למנוע אותה, זה אחריות שלנו, לא של אף אחד. עכשיו, תשים לב מה קורה פה. אנשים עכשיו עושים פריימינג. מה זה פריימינג? עושים סוג של מסגור לקורונה, שזה אנחנו מולם. כלומר, מקבלי ההחלטות הגיעו למצב כזה. תקשיב, זה אבסורד, שמבחינתם הם כביכול מנסים להגן על הציבור, אבל הציבור תופס את הסגר כי אתם מולנו, כי אתם מנסים להרע לנו. זה רע מאוד. כעונש. זה רע מאוד. זה רע מאוד. איבדנו את האחדות הישראלית. אין שום אחדות, יש רק כיתוב, והכיתוב הוא מול מקבלי ההחלטות. אף אחד לא מצליח להבין את הרציונל בסגר הזה, ובמצב כזה, אני אגיד לך יותר מזה, יש קבוצות פייסבוק, יש קהילות שלמות שבאות ומנסות להמריד ולהציס אנשים לא להקשיב לסגר, ואני לא מדברת איתך רק על המסעדנים, אנשים באים ומנסים... כי מה הסיבה? כי אף אחד לא מצליח להבין את הרציונל, כולם חושבים שהסגר הזה הוא רק פוליטי, אין בו שום דבר... פוליטי? כן. כן. כן, לחלוטין. לא הבנתי פוליטי. לא, אני לא חושב שזה... כלומר, ראש הממשלה רוצה לסגור אותנו בבתים? כן. זה מה שאנשים... אני, לא, אני לא חושב ככה, לא... אבל ריקלין, אנשים באמת חושבים את זה? אנשים לגמרי, אם הם לא היו חושבים את זה, אם הם היו מאמינים באיזושהי מידה של אמונה שהסגר נועד להגן עלינו, אז הם היו מקשיבים לסגר. אבל זה כולם, גם החרדים, גם בימין. אני לא חושב שזה פוליטי. גם החרדים חושבים שזה פוליטי. גם החרדים חושבים שזה פוליטי. לגמרי, לגמרי. כי בסופו של דבר החרדים, הם מתנגדים לזה שמותר הפגנות ואי אפשר בתי כנסת. אפליה, ולמה להם כן ולנו לא? לגמרי, אף אחד לא מוצא שום סיבה הגיונית לסגר הזה, ולכן מקבלי ההחלטות לא לקחו דבר אחד בחשבון. מה שהם לא לקחו בחשבון זה איך הציבור יגיב. כולם היו סגר לא סגר, אף אחד לא ניסה להבין מה תהיה רמת הציות לסגר, וזאת הטעות הפקלית שהם עשו. אני לא יודע מה את יודעת, ראש הממשלה רואה את התוכנית שלנו מדי פעם. אוקיי. הוא שומע אותך, רואה אותך. מה את אומרת לו? מה הוא צריך לעשות עכשיו? אני אומרת לו שעכשיו לבוא, ועכשיו יש דיבורים על זה שאחרי יום כיפור הולכים להחמיר את ההנחיות. אני חושבת, זה יכול להיות הגיוני, אבל זאת ראיית מנערה. כלומר, רואים מה הגיוני ומה לא הגיוני, אף אחד לא לוקח בחשבון איך הציבור יגיב. היום כבר אין טעם יותר בסגר הזה. אני הייתי חוזרת לשיטת הרמזור של גמזו, כי אני חושבת שכרגע... למרות הנתונים... איך היית חוזרת? זה לא הלך, כי לא נתנו לו לעשות את זה. לא נתנו לו לעשות את זה. אז לא הייתי חוזרת, הייתי מיישמת אותה. את עושה את זה באופן אמיתי. הייתי מיישמת אותה. לא, אבל זה לא הלך, מפני שהחרדים לא נתנו לזה לקרות. אבל מה אתה לא נתנו? והמפגינים בבלפור, אתה? לא, למה רק קבוצה אחת אתה מאשים? אתה צודק, שמעון. למה? אתם מבינים מה זה פוליטי? החרדים אשמים. לא, שמעון, אתה צודק. כולם אשמים, כולם לא נתנו לזה לקרות, אבל זאת הייתה הדרך הנכונה לפעול במצב העניינים של הציבור. הציבור עבר סף מנטלי שאין ממנו דרך חזרה יותר. הוא כבר לא יחזור להיות בסגר. את פוחדת מהקורונה? לא. לצערי לא. כי בסופו של דבר, גם אני בן אדם, ולמרות שאני לומדת על זה, גם לי יש הטיות קוגנטיביות, ומבחינתי... את אישה, אתם פחות נפגעות, זה הסיפור? לא, ממש לא. את פשוט לא פוחדת? אני פשוט לא מפחדת. אתה מפחד? מאוד, פחד מוות יש לי. ברצינות. כן, אני אגיד לך למה. האמת שגם אני מפחד. לא פחד מוות, אני מפחד. לי יש פחד מוות. אני אגיד לך במשפט, כי... תגיד זה לפסיכולוגית. דוקטור מרגלית. לא, אתה צודק, הלוואי שהייתי. לא, אני אגיד לך למה. הלוואי שהייתי, אני פשוט... ליוויתי. בוא, את... ריקלי, אתה נותן לי לענות? אני אגיד לך במשפט, את הפעם. ליוויתי בסגר הראשון, בגל הראשון, את אמי, בבית חולים, במצב קשה, בין חיים למוות. הייתה לה דלקת ריאות. אם זה היה קורונה, לא בטוח שהיא הייתה מצליחה לשרוד. אז אני יש לי פחד מוות. זאת הבעיית הבולטות שדיברנו עליה. מה דיברנו בתחילת התוכנית ששימון שאל? ברגע שאתה רואה איזושהי תוצאה ישירה, ברגע שאתה רואה מוות מול העיניים, הרבה יותר קל לך להקל. ברגע שאתה לא רואה, וגם לציית, יותר קל לך לציית, את אומרת. בדיוק. ובלי זה מאוד מאוד קשה.
יכול להיות שהסיבה היא שפשוט כשאתה לא רואה בסביבתך משהו כזה, אז אתה פחות פוחד, וכשזה קורה, אז אתה פוחד? זה הטיית לי, זה לא יקרה. מה הסיכוי שאתה עכשיו תהיה בתאונת דרכים, חלילה? מה הסיכוי שאנשים יתגרשו? אתה יודע שאנשים באמת לא מצליחים להעריך נכונה את הסיכוי שלהם, למרות שיש כל כך הרבה זוגות שמתגרשים, אנשים בטוחים שלהם זה לא יקרה. למרות שיש כל כך הרבה סיכוי להיות בתאונת דרכים, אנשים מעריכים את הסיכוי שלהם בפחות מ-20%. זוהי הטיית האופטימיות, היא מגנה עלינו, כי אם היינו כל הזמן בחרדות, לא היינו יכולים לתפקד. תראי, יש שתי אופציות, בסדר? אני רוצה להמשיך איתך, בסדר? יש לנו פה היום שיחה. איזה כיף, תענוג, ממש דיון. את ממש נהנית לדבר? תמיד, איתך תמיד, כן. אוקיי, זה הדדי. כן. אוקיי, תראי. אחרי שגם אמרו לך לא להזמין אותי יותר בכלל, אני מוחמד ש... אנחנו רוצים לשמוע את כולם, אנחנו לא פוחדים מאף דעה. אנחנו לא... לא, פוחדים ברור שלא, אבל לפחות תודה שאנחנו גם חברים. אנחנו חברים. ברור. למרות שאת מורה תשחק טניס, אבל זה בסדר. תמיד מתחמקת. אני יכול להבין את זה, אגב. תראי, יש שתי אופציות. אופציה אחת, באמת, כמו שהשמועות מרמזות, שלקראת נובמבר, טראמפ יעבוד, יעמוד בבית הלבן, ויגיד, חברים, השגנו את פריצת הדרך, הנה, my shoulder, חיסון, חברים, פתרנו את הסיפור. זו אפשרות אחת. זאת אפשרות, כן. רוסיה כבר מייצאת מיליוני חיסונים, אני גם אם הייתי עכשיו חולה אנוש, לא יודע אם הייתי לוקח את זה, אבל בסדר, אולי כן, את אומרת. לא בטוח, לא בטוח, אני איתך דווקא פה. אוקיי. הדבר השני הוא, יכול להיות שלא אומרים לנו את האמת, שאנחנו הולכים לתקופה ארוכה, לא לחודשיים, שלושה, שנה. לפחות. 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 והאם לא עדיף גם לקובעי המדיניות וגם לציבור להבין שזה אירוע שאנחנו רוצים, נצטרך ללמוד לחיות איתו ולנהל אותו, ולא תמיד אפשר לפתור אותו, ואז במקום... את יודעת, מי שמחזיק פטיש חושב שכל דבר הוא מסמר. נכון. אלא לעשות דברים יותר גישה מזרחית, אני קורא לזה. מה זאת אומרת גישה? אני מאוד מסכימה איתך. יותר גישה מזרחית. משהו מתכוון זה לקבל, לזרום. המערב פותר בעיות. אני יכול להסביר לי מה זה לזרום? כן. אתם השתגעתם? לא, לא, אתה לא מקשיב. אתם השתגעתם. מי זה אתם? אל תכתב אותנו. אני מאוד מסכימה איתך, אבל אל תגיד לו אתם. חשבתי שאנחנו נהנים. אנחנו תמיד. הוא דווקא הבין, מעניין. מי זה אתם? למה לצאת לברק? לא, מי זה אתם? איפה הוא שם אותך? לא, לזרום? לא, מה זה לזרום? לא יודע מי זה אתם. מה זה לזרום? אני אגיד לך. אני אגיד, את רוצה את להגיד? בבקשה. לזרום זה מה ששימון אומר, תראו. בואו ניקח בחשבון, לפי כל הערכות, לפחות שנה הקרובה, אנחנו עדיין נהיה תחת השפעות הקורונה. לא יהיה חיסון, וגם אם יהיה, ייקח זמן עד שיבדקו וכו' וכו'. נכון, נכון, אוקיי. עכשיו, מה שהוא אומר, זה במקום לבוא ולעשות את החיים שלנו בלתי אפשריים, עם הגבלות שהם לא אפשרי לציית להם, אז בואו נראה מה כן אפשר לציית, ואיך אפשר לבוא ולחיות עם הקורונה. הדרך היחידה שימון אומר, בצורה אנושית לחיות עם הקורונה, זה לנהל סדר חיים תקין, אולי בלי טיסות, הוא יגיד, אולי טיסות, עם הגבלה של רואים, מה תחינו. בלי טיסות, בלי אירועים, הגבלות של דברים, ברור. אבל חייבים... הקורונה הכי ברצינות, אבל רגע, רגע, עוד משפט שאני מוסיף עליה, צריך להבין שיש פה לא רק אפסייד, יש דאונסייד. כשאתה מתייחס רק לקורונה ולא מבין שיש פה חיים, עסקים מתמוטטים, אנשים מתאבדים, קורית אלימות במשפחה, אתה צריך לקחת את כל המכלול הזה, ואז לעשות בידוד, כן, לשמור על הנחיות, אבל לא לקחת פטיש ולהוריד על אוכלוסייה עוד חודש, מה אני פוחד? יעשו עכשיו את הסגר, ופה בעיניי הממשלה וראש הממשלה טועים. הם יעשו סגר, הם יחנקו את האנשים, אני פוחד שלא יהיה שינוי גדול, אתם כבר באים עם ארגז כלים מרוקן, אתם דבדו... כי כבר זה פעם שנייה, אי אפשר... נכון, ככה בכזאת צורה דרמטית, אבל אתם אנשים כבר לא הקשיבו, ומה יקרה אז? וזה שניכם... רגע, אתה לא עונה לזה. לא, אני לא רוצה לענות, אני רוצה לענות לך בשאלה. אתה יודע מה שניכם שוכחים? אין לו מה לענות, הבנת? כי כשיצאו... פענו קצבת, זה לא יעזור לך. ראית מה קורה פה? אנחנו טובים קצבת. ריקלין, כשיצאו, שישראל יצאה מהסגר הראשון בצורה פזיזה כל כך, גם כדי להגן על הכלכלה והחברה, אתה אומר... בעיניי הגזימו, הגזימו פעם שעברה. עשו את זה בצורה כזו פוגענית. אתה צודק, אתה צודק. והביאו אותנו עד הלום. רן, הגזימו לשני הצדדים. רגע, רגע, תן לי להגיד משהו. זרמו, זרמו. אתה צודק. זרמו, נו באמת. רן, שנייה. מה עובר לכם? רן, שנייה, שנייה. הגזימו לשני הצדדים. מגזימים סגר, זה מה, אקורדיון אנושי הוא בעייתי. אתה לא יכול מצד אחד להפיל פטיש, ואז תזרמו לגמרי. אני אומר שיש ספר על יוליוס קיסר, כוחה של מתינות. אוקיי. מתינות בצעדים. יש קורונה, היא מגפה נוראית, צריך להיזהר, צריך להישמר, צריך לשמור על ההורים שלנו,
וצריך לנהל אותה ולחיות אותה. האדם המערבי חושב שהוא מנהל את כל הקיום, היקום. אבל הוא לא. הוא עכשיו רואה כמה לא. לא. נכון. ולכן, אני חושב שאתה לא מבין את זה. אני ועוד איך מבין את זה. לכן אני אומר לנהל. נכון. אתה אומר לנהל, מקודם אמרת לזרום, אני בלנהל גם. לא, לא, הכוונה היא לראות איך אפשר לחיות מצד אחד עם הקורונה, ומצד אחד לתת לאנשים לנהל אורך חיים תקין. אבל אתה יודעת, זה רמה גבוהה של ציות להנחיות, אלה שאת עושה אותה בשגרה. אם היה מראש את המתינות הזאת ששימון מדבר עליה, לאנשים היה מראש הרבה יותר קל לציית. נכון, הלכו, לא מצאו את שביל הזהב. לא מצאו את שביל הזהב. אחרי הגל הראשון ניסו למצוא את שביל הזהב. הגזירו, פתחו את כל מוסדות החינוך. וחלק גדול מהציבור בכל המגזרים צפצף על זה. רן רזניק, טוב, אתה נשאר איתי, דוקטור לירז מרגלית. היה תענוג. היה פעם תענוג. גם לי, רגע, גם לי, לא רק ריקטין, אולי בעיקר ריקטין, גם לי. אנחנו נצא לפרנסה. אל תלכו לשום מקום, נעשה פה מעניין. תכף נשום. באמת? חזרתם אלינו, אנחנו בלב תל אביב, פורסם לפני מספר דקות שראש הממשלה יצא מישיבת הממשלה לשיחה מדינית חשובה למדינת ישראל. אני מבין שמדובר בשיחה שקשורה לסודן. ערב טוב לקובי פינקלר. ערב טוב גם לך. רוצה לאשר, להכחיש? תשמע, שבוע שעבר טראמפ דיבר על כך שישנם 5-6 מדינות שבדרך, וביממה האחרונה התקיימו תוך כדי אפילו חג ראש שנה, כי זה לא משפיע על האמריקאים, שיחות ברמות גבוהות ביותר בין הסודנים לבין האמריקנים. הדרישה הסודנית היא לקבל ערבויות ותמלוגים וכספים מזומנים. 3 מיליארד דולר? בסדרי גודל של כמה מיליארדים טובים, ובתמורה לכך הם יכולנו הסכמי שלום עם ישראל. הערב הזה ישנם שיחות בין נתניהו לבין נציגים נוספים. כמה זה קרוב, קובי? קרוב. מדהים, לא? מדהים. תשמע, שר כוח גדול, מרגש. אני זוכר עוד שעשו את הקיצור טיסות לברזיל ולדרום אמריקה, אבל זה נושא אחר. בוא נדבר על הצבא. הצבא מתחיל להתגייס לסיפור של הקורונה. נכון, ברגע שמתחילים לשחרר לו עד אפשרויות לעבוד, אז הוא מתחיל להיכנס לעבודה, ועדיין זה רק במסגרת האפשרויות המוגבלות שלו, ושתי נקודות חשובות היום הזה. ראשית, הסתכלות לעתיד קדימה של שר הביטחון גנץ, להקמת בית חולים שדה, שיכלול 200 מיטות עם רופאים, עם אחיות. זה עזרה לאזרחים? זה עזרה לאזרחים. איפה הוא יוקם הבית חולים הזה? זה עדיין בשלב של תכנונים, ישנם כמה אפשרויות, אבל עצם העובדה שהצבא מבין שצריך להסתכל על פני, לקראת התקופה הקרובה, ועל פני התקופה הקרובה, כמי שאמרתם, דיברתם קודם, גנץ אמר לי שבוע שעבר, בלבן של העיניים שלי, okay. שר הביטחון, שזה ייקח עד סוף 21, כלומר, לא נפחיד את האזרחים לחלוטין, לא מציאות כל כך קשה, אבל... לא נפחיד, אבל דווקא טוב להכין אותם, דיברנו. נכון, זאת אחת הנקודות. קובי, האשימו את נתניהו, שהוא לא נתן בזמנו לבנט את הטיפול, בגלל סיפור פוליטי. יש עכשיו שר ביטחון גנץ. מה הבעיה שהצבא, אם באמת פה הולך להיות גל התפרצות רצינית, שמשרד הביטחון יטפל? הוא מחייך. למה אתה מחייך, קובי? איש תמים כמוני. לא, אני תמים. יעקב איש תם יושב אוהלים, לא שימון איש תם. יעקב ושימון לא הסתדרו מי יודע מה. אתה פחדת בכניסה לארץ עם שכם. אתה גינית אותי ואת לוי. ואז הקדוש ברוך הוא קורא לך, ואומר לך בוא תקריב בבטל, אל תשכח, אתה שוכח מאיפה נובע הכוח שלך. בוא נחזור לצבא, כן. אחר כך אני אעלה לך דברים נוספים. קודם כל, צהל מקצה... כן. זה נכון, בזה אני יודע טוב. אוקיי. קודם כל, צהל מקצה עוד 700 חיילים נוספים לטובת המערך החקירתי. הסביבה מבינה, הסביבה בצבא והדרג המדיני מתחילים להבין שרק הצבא מסוגל לטפל בסדרי גודל כל כך גדולים. גם העובדה שבית חולים שדה, גם העובדה שנכנסים חיילים נוספים ומאשרים להם. כלומר, אגב, מה שאנחנו רואים פה לנגד עינינו, סליחה, לרוב החיילים צהם? רוב החיילים צריך לציין שהם סדירים ולא אנשי מילואים. למה? כי זה משאב כלכלי. שאלו אותי קודם כל לאחד העוברים והשווים שם, כאן, שסיפרתי להם, והם שמעו את הדברים, הם אומרים, הרי הצבא קיבל 700 מיליון שקל, לאן הולכים כל הכספים הללו? אז מרבית הכסף הזה הולך לחזרה לאימונים, רק בשבוע שעבר היה אימון שבו דיווחנו עליו, עשינו עליו כתבה גדולה ברמת הגולן, כי צהל צריך להתכונן למלחמה. האם אנחנו רואים לנגד עינינו את העברת המטה על הפיד של האחריות על נושא הקורונה ממשרד הבריאות למשרד הביטחון? בצערי הרב לא.
לא, באמת, זאת הנקודה המרכזית שהייתה יכולה לשנות את פני התמונה. הערב הזה שר הבריאות של צ'כיה, רז יודע את זה יותר ממני, התפטר, כי הוא אמר, אני לא עמדתי במשימה שלי, לא מסוגל. ביום שיעמוד שר הבריאות ויודע ויאמר, אני לא מסוגל, בואו תעבירו את זה, אני מבקש מכם כשר הבריאות, פרופסור גמזו, שמאוד מקושר עם גנץ, יבוא לשר הביטחון, יגיד לו, אני רוצה להעביר את השרביט אליך, אז יסתכלו על דברים אחרת. אגב, גנץ שהזכרנו אותו, הוא יוצא בעוד שלוש שעות. זה רציתי תכף אני אשאל אותך, יוצא לוושינגטון לדבר. תן לרז לשאול, כן, לדבר, בבקשה. כן, קוראים לו רן הרב. רן, כן, רן רזניק, זה מבלבל, רז, לא. אני יודע, יש רז שכניק, נכון, רן. לא, לא, אבל... אוקיי, אמרת 200 מיטות בבית חולים שדה נכון, של צהל, נכון. זה מספר גדול וזה רק ממש ההתחלה. בלינסון, בלינסון הקימו עכשיו בית חולים יודע, למטה. של 200 מיטות, נכון. כך ש200 מיטות זה לא כזה דבר מרשים. זה... גם תל השומר יכול לעשות 200 מיטות. אני אגיד לכם במה זה מרשים. לא. המרשים הוא שצהל... לא, לא, לא תרשים אותנו עם 200 מיטות לא, בבית חולים שדה. לא, הסיפור הוא שפעם ראשונה שצהל לוקח עט עט, טיפין הסיפור, טיפין. וזו היה מודיע הערב הזה גן. אם הערב הזה היה מודיע גנץ, אני מורה לצהל לתכנן 2,000 מיטות, אז מיד העליהום היה עליו. הוא מתחיל ביום. ואם מתחילים, ואם פוליטיקה, הוא היה אומר 5,000 מיטות, תשמע, אני ליוויתי אותו, את צהל הגדול, בהוואי, okay. עם 100,000 הרוגים, וצהל הקים שם בבית חולים שדה, okay. ועשה מאה שאף אחד מהמדינות בעולם לא הצליחה לעשות. כלומר, לצהל יש את היכולות, יש לו את הציוד, יש לו את כל האמצעים. קפצו אבל מהנושא של F-35, הוא, נכון. הוא ממריא לארצות הברית. הוא ממריא לארצות הברית, קודם כל בשתי נקודות, הוא ממריא בטיסת סכר רגילה, כדי שלא תהיינה עלויות, הוא ממריא בסך הכל ל-24 שעות של דיונים, כדי לשמר את היתרון הטכנולוגי של ישראל. ברגע ש... ירדה ההבנה שהאיחוד האמירויות והסיפור שדיברנו עליו שבוע שעבר עם ערב הסעודית נכון. יקבלו את ה-F-35 בראש ובראשונה איחוד האמירויות, צהל מבין שהוא צריך לשדרג את עצמו, לכן הוא לוקח לו איתו את הצוות הבכיר שלו, מציג מחר בבוקר ול-24 שעות הקרובות את כל הנתוני אמת, מבקש את הסיוע הביטחוני, ואת כל הדרישות, הסיוע, כדי לשמר את הסיוע דובר הביטחוני. דובר שישראל תייצר את הכנפיים, האם מדובר גם על לא רק על חומרה, על ייצור ממש על מערכות חכמות של לא, המטוס? לא, בינתיים לוקיד מרטין וכל הארגונים התעשיות הביטחוניות בארצות הברית הטילו על כך וטו חמור וחריף, אז מה שישראל מנסה עכשיו היא תקבל את זה גם כן, את כל הסיוע הטכנולוגי, את כל ההעשרה והעצמה הטכנולוגית, וזה בייחוד בפצצות החכמות. לצהל חסרות היום את כל הפצצות המדויקות, הפצצות החכמות, כולל אלו שמסוגלות לחדור 80 מטר לבטן האדמה. עדיין חסר, לא קיבלנו. עדיין חסר. תגיד לי, בצפון, בכל אופן אני אב מודאג. ידוע. בוא, מה קורה איתנו? אגיד לך את האמת, 50 יום, שבוע שעבר פגשתי את האלוף מוטי ברוך, ו-50 יום צהל שם דרוך ומוכן, והם יודעים שהחיזבאללה יממש את הצהרותיו. מה, הוא עדיין על זה? הוא עדיין על זה, ולכן הצבא מאוד מתוח, ולכן הצבא מאוד נזהר באזור הזה, במרחב הזה של רמת הגולן, ועם הכל עושים אימונים, עם הכל עושים כל הפעילויות. אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת בקשר למיטות לבית חולים שדה. רוני גמזו, ממש בשעה האחרונה, פרופסור רוני גמזו, ממונה הקורונה, מכריז או מצעיר, צפויים עשרות חולים קשים עכשיו מדי שבוע, חדשים, אולי אפילו מדי יום, יצטרכו עוד הרבה מיטות ואולי עוד בתי חולים שדה כדי שבתי החולים יוכלו לעמוד לסיום בקצרה, הטיפול בחולים הקשים והמונשמים. קובי? דיברנו על 2,500 חולים קשה, זה היה אסף. אני רוצה להזכיר לך, גם תקרא את זה בספר הנפלא של בנט, איך לעצור את המגפה. אני לא יודע אם הוא ספר נפלא, אבל 2,000 חולים קשה, אם יהיו מחר, אם יהיו בישראל, לא יוכלו לקבל טיפול. תענה לי בכן ולא. לא מאחל לנו לישראל 2,000 חולים. רזניק, אתה לא יודע, זה נכון. רזניק, קובי, האם זה יפגע באימון של צהל? לא, הם התחילו עכשיו, קיבלו אישור, שממש שבוע שעבר אישרו את זה, תוכנית שהרמטכ"ל חתם עליה, להיכנס במלוא הכוח לתוכנית אימונים. נחיה ונראה. קובי פינקלר, שנה טובה, דיין, אפשר לומר, כתיבה וחתימה טובה. גמר חתימה טובה. תודה רבה לך. גמר חתימה טובה, כמובן. לך ולכל עם ישראל. אנחנו רוצים לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. תכף נחזור. דבר תורה יפה. חזרתם אלינו ערב טוב לרב שניאור אשכנזי, אפשר להגיד שנה טובה גם. שנה מבורכת, גמר חתימה טובה. גמר טוב, כן. אנחנו רוצים לדבר על צום גדליה. שחגגנו היום, לפני שעה סיימנו. שציינו אותו היום, כמו שאתה אומר. הצום נגמר, אבל הבשורות שלו והמסר שלו לא נגמר אף פעם. בוא תשמע טענה חתרנית, בסדר? אני אגיד את זה למרות שאולי תחשבו שאני משוגע, בסדר? אבא שלי זיכרונו לברכה היה בלחם.
אבא שלי לא אהב את הצום הזה. כי הוא היה בעד רצח פוליטי? הוא לא אמרתי שהוא היה בעד רצח, חס וחלילה. אבא שלי רק אמר שני דברים. הוא אמר שהתנך לא מגנה את הרצח, הוא לא אומר מילה, הוא שותק. הוא מספר את הסיפור בלי לגנות. ודבר שני, הוא אומר, גדליה בן אחיקם היה משטאפ של הבבלים. חס וחלילה, אבא שלי לא תמך ברצח פוליטי. אבל בוא נתחיל מזה כנקודת התחלה. מה אתה אומר על זה? אני אומר שעכשיו אני מבין למה צריכים לצום. אם יש מישהו שלא מזדעזע מרצח פוליטי, בגלל שהנאשם היה מואשם במשטפיות, שאין טענה חמורה מזאת, כמו שאתה מציג אותה. הייתה. תראה, היום הזה אומר לנו שיש דרכים שבהם לא פותרים מחלוקת. ואתה יודע, זה... אני מסכים אגב, חס וחלילה שלא ישתמע שאני חושב אחרת. ברור, אבל חלפו 2500 שנה, ואנחנו לא רחוקים מכיכר מלכי ישראל, ואנחנו מאוד קרובים לבלפור, ובדיוק על התפר הזה שבין כיכר מלכי ישראל לבלפור, אנחנו צריכים לזכור שיש דרכים שבהם לא פותרים מחלוקת. חד משמעי. וצריכים להביא את זה בדיוק לעניין הזה. למה? אז למה הצום של צום גדליה, במיוחד אחרי רצח רבין, לא הפך להיות אירוע כלל לאומי, שבו כולנו מתאחדים ואומרים, רצח הוא לא פתרון פוליטי? כולנו אשמים, כי אנחנו לא מספיק עושים יחסי אשמים? ציבור. לא עושים יחסי כולנו ציבור, אשמים? לא עושים יחסי ציבור. או טוב, שיש פה צד שלא מוכן להיות יחד עם הצד השני. לא. ביום של מחלוקת בוא לא נאשים צדדים. ביום של מחלוקת בוא נהיה ביחד. ביום של צום בוא נהיה ביחד ולא נאשים צדדים. הצום נגמר. כי אחרת פספסנו את הצום. אוקיי. המטרה של הצום היא שבאמת נבוא ונאמר, תראו רבותיי, בואו נזכור מה קרה אצל גדליה בן אחיקם. היה דבר יותר גרוע מהרצח. הרצח הזה סימל את סוף ההתיישבות היהודית בארץ ישראל. הירידה למצרים. בעצם הרצח הזה היה סוף, הוא בעצם מה שחתם את החורבן. בעצם המבנה של הצומות, צריך להבין את זה, זה מבנה אחד. 10 בטבת היה תחילת המצור. 17 בתמוז פרצו את החומות, 9 באב שרפו את המקדש, ובצום גדליה האחרון בסדרה, סוף ההתיישבות היהודית בירושלים. צריך להגיד שאחרי 70 שנה לפי הנבואה של ירמיהו, הם חזרו, ישיבת ציון. אבל זה כבר הייתה התיישבות חדשה. 586 החורבן, נכון. זה כבר היה בניין שני, אבל הבניין הראשון, 70 או 60 שנה, לא הייתה התיישבות יהודית בירושלים בגלל הרצח. מה אנחנו רוצים לומר? רצח זו דרך שבסופו של דבר ממוטט את הכל. נכון. היא לא הורגת את האדם, היא הורגת את העם. היא הורגת את המארג שאנחנו יושבים עליו. ואני רוצה גם לקחת את זה גם ל... בוא נדבר בצורה יותר חיובית, ימי התשובה. תראה, אני הרבה חשבתי על זה... מה פתאום קבעו צום? הרי זה קרה בראש השנה, זה לא קרה היום, לחלק מהדעות. כבר דחו את הצום, אז אנחנו נדחות אותו עוד חודש, כאילו, למה לקלקל לנו את השבעה ימים האלה של התשובה, עם ימים כל כך קשה, עם עשר כל כך קשה? ממש בין כסר לעשור. ממש בין כסר לעשור לקלקל את זה עם רצח פוליטי ואווירה כל כך קשה. ואני חושב שאולי יש לזה גם קשר לתשובה, גם ברמה החיובית, ברמה החסידית בכל זאת, ברמה הרוחנית. אנחנו צריכים לזכור שהאדם הוא יותר גדול מהחטא שלו. לא רק לא להרוג, הרעיון העמוק של התשובה היא... זה יפה. הרעיון העמוק של התשובה הוא, הקדוש ברוך הוא לא הורג אף אחד. הוא לא חפץ במות רשע, הוא חפץ ביצדקו, הוא חפץ בתשובה. כי הקדוש ברוך הוא מאמין שיש באדם יותר מהטעויות שלו. יש באדם יותר מהרוע שלו, יותר מהכישלונות שלו. אז אפילו אם נזרום עם זה שגדליה מן החיקם חלילה, הוא היה צדיק, אבל נגיד שהוא טעה והוא חטא והיה משטף וכל המילים הנוראות. עדיין... צריכים לחפש אבדן את כל האדם לקו זכות, לראות את התמונה המלאה של האדם, יש באדם יופי, ויש באדם טהרה, ויש באדם צדק. הרב שטרן אשכנזי, אני חייב להוביל את השידור, תודה רבה לך. אבל מסר אופטימי, מסר מאוד. מסר אופטימי ומסר יפה. האדם גדול מהחטא, כל צעדי הראשים פה שתמיד יזכרו את זה, ביהדות יש מחילה. ערב טוב לכם, תודה שהייתם איתנו, שרה בק בירושלים, המשדר המרכזי. תודה רקלין.